שלום לכם, צהריים טובים, המהדורה הצעירה של חדשות 12 בתוכנית מיוחדת בימי המלחמה. בימים האלו אנחנו שומעים הרבה על הקרבות בעזה, על הקרבות בצפון, אבל יש עוד זירה שאנחנו שומעים עליה פחות, אבל היא מאוד מאוד חשובה. מלחמה ברשת. אנחנו רוצים לדבר איתכם עכשיו על תקיפות סייבר. בימינו כמעט כל מכשיר וכל מחשב וכל אדם מחוברים לאינטרנט או לרשת כלשהי בכל רגע נתון. זה אומר שאם רוצים להגיע למידע יקר ערך של אנשים אחרים, לא חייבים ללכת ולגנוב אותו פיזית. אפשר באמצעים מאוד מתוחכמים להגיע לאותו מידע דרך הרשת, דרך המחשב. לזה קוראים מתקפת סייבר. גניבת מידע או פגיעה במערכות שונות מרחוק, באמצעות מחשבים. ככה למשל היו דיווחים שהאקרים בישראל הצליחו לפגוע בתחנות דלק רבות באיראן שהפסיקו לעבוד. תחנות הדלק היו מחוברות למחשבים והאקרים הצליחו לגרום להן להפסיק לעבוד. לפני כמה חודשים בית חולים כאן בארץ נפרץ והאקרים גנבו מידע על מטופלים. עכשיו מה המטרה של מתקפת סייבר? זה מאוד מאוד משתנה. זה יכול להיות כחלק ממלחמה בין מדינות. זה גם יכול להיות למטרה כספית, לגנוב מידע ואז למכור אותו. עכשיו, אמרנו שזאת מלחמה. אז איך נלחמים נגד זה? קודם כל, לא לוחצים על לינקים ששולחים לנו אנשים שאנחנו לא מכירים. מוודאים שיש במחשב תוכנת הגנה מתאימה. ותמיד, להקשיב להנחיות של מערך הסייבר הלאומי, שתפקידו להגן עלינו. חוזרים עכשיו לאביב גפן ומיה ליימברג, בת ה-17, שחזרה מהשבי עם הכלבה שלה, בלה. אביב הזמין את מיה לשיר איתו שיר חדש, זריחה שחורה. הנה הכתבה של יונתן ריגר, חדשות 12, החלק השני. הלב ששחיר והבכי שמתגבר. מה, היית פעם בהופעה של אביב? לא. יצא לי להיות רק ברולינג סטונס, בהופעה של רולינג סטונס, שזה יותר ארוך. לא, זה לא כמו הופעות שלי. לא, נחמד. כשאביב ומיה נפגשו לראשונה באולפן, הוא הכין לה שלט בהפתעה. אביב שם מחוץ לאולפן, אין כניסה לכלבים. אבל היא צחקה, וזה עשה לי הכל. ברור, ברור. אם לא היה הומור, כולנו היינו משתגעים. נכון. באת עם בלה לאולפן וראית את השלט? לא, לא, היינו... הבאנו אותה פעם אחרי. אה, אתן גם נפרדות, היא לא פה. סגרו אותה כבר אחר גדול את בלה. שלושה שבועות אחרי, יש כבר טיפונת פרספקטיבה. איך זה לחזור מהתופת או מהדבר המבהיל הזה? זה היה מאוד מוזר, כי זה באמת זה מרגיש כמו יקום אחר. זה מרגיש כל כך משונה. משונה. כן, כל כך, זה די לא נתפס, פשוט לעבור מכאילו, לא, זה היה פצצות וזה, לדי... כאילו, חיים רגיל, הולכים לבית ספר, הולכים לעבוד, יש תחבורה, יש... וחרדות? שם עליות? אני הכי דואגת לאנשים שעדיין שם. לך לעצמך אבל. אני מנסה להשאיר את זה מאחורה. אבל סבלת שם מחרדות, התקפי חרדה? כן. סבלת? כן, כן. זה נראה לי. שם, כן. האי ודאות. אתמול היית בכיתה. איך חוזרים רגיל? חברות שלי אימו על כל הבית ספר, אמרו, אם אתם עוברים משהו לא במקום, אתם חוטפים. אבל באמת, הם כאילו, מההתחלה אמרו לי, אם את רוצה לדבר, נדבר, אם את לא רוצה לדבר, לא נדבר. ואת משתפת אותם? או שאת מעדיפה... הדגישה שלי יכול לדבר הזה, בעיקר שיש עדיין אנשים שמה, זה אני רוצה להשאיר את זה שמה, ולהמשיך ולהחזיר את כל מי שעדיין שמה, ושכולם יחזרו, אז נדבר. אלו הסרטונים הכי מרגשים שרצים ברשת בימים האלו, החיילים שחוזרים אחרי שבועות ארוכים של לחימה הביתה, ומפתיעים את אמא ואבא, הכתבה של יאיר שרקי ודין פישר. סליחה רגע. אתה פה? שלום! קשה היה לפספס ברשת את הסרטון הזה. בין שלל הרגעים המרגשים של החיילות והחיילים שלנו שחוזרים הביתה מהשטח אחרי ימים קשים, הסרטון שבו אשר מפתיע את אביו בישיבה, הפך להיות ויראלי במיוחד. הכל שלם. אוי. אנא השם שמור על כל החיילים של עם ישראל שכולם יחזרו לאבא ואמא שלהם. אחרי חודשיים שלא ראיתי אותו, אבל זה לא רק לא ראיתי אותו, זה...
דאגה שנמצאת לך בתוך המעיים עמוק פנימה. אתה שומע כל יום חיילים שלא חוזרים. והרגשתי מעין דחייה של פתאום ראיתי את החיים ניצבים מולי, וזה היה רגע שעצר את הנשימה שלי. גם אבא של אשר אריה הוא בוגר צנחנים לשעבר, היה במלחמת לבנון הראשונה. הוא יודע בדיוק מאיפה הבן שלו הגיע, וזה מה שפרץ החוצה. לכן הוא יודע גם מה כל אבא ואמא מרגישים בבית. כבר 80 ימים חלפו מאז השבעה באוקטובר. הרשת כמובן מוצפת בתכנים שקשורים למלחמה. ובין כל הרגעים הקשים, הסרטונים האלה של המפגשים הכל כך מרגשים ואמיתיים לא משאירים עין אחת יבשה. גם הסרטון הזה של נתנאל שחזר מהמילואים לא פגש את סבא שלו דוד כבר יותר מ-70 ימים, אלא קצת חיוך בימים לא פשוטים. חודשיים לא ראיתי אותו, ובלילה לא יושנים, לא פותחים טלוויזיה, לא כלום. אני בדיוק נכנס וזה, והוא יורד, אני מתייבש, לא יכולתי לדבר, הוא אומר, סבא, סבא, שום דבר. אני רואה אותו ככה, קופה, התרגשתי מאוד. לא היה לי, אין לי מילים להסביר את התחושה הזאת. החיבור שיש בינינו זה באמת משהו שאין, אני לא חושב שיש דבר כזה. עכשיו נתנאל, שאיבד כמה מחבריו בקרב, רק מבקש שזה לא יהיה לשווא. חבר שלי לפני יומיים, שי היה לי, זכרונו לברכה, נהרג בקרב ברצועה, ואני מרגיש שלא... לא מעריכים את המלחמה שהלוחמים נותנים, והריבים האלה בעם והקרע הזה, זו תקופה שאנחנו צריכים להיות מאוחדים וחזקים בשביל הלוחמים. כי בסוף עורף חזק, זאת חזית חזקה. ואני רוצה לדעת שחבר שלי לא נהרג לחינם. אני השם שמור על כל החיילים של עם ישראל, שכולם יחזרו לאבא ואמא שלהם. יחזרו הביתה, כולם בריאים ושלמים, תמיד. אמא! אין ספק שהסרטונים הללו מספקים לנו מעט הקלה בימים הקשים הללו, ורק שכולם ישובו הביתה, במהרה. לפני סיום נרחיק לעולם הנוצרי שבתחילת השבוע ציין את חג המולד. במדריד, בירת ספרד, אלפי רצים לבושים בתלבושות חגיגיות השתתפו בריצת הסנטה קלאוס השנתית, שכל ההכנסות נתרמות לצדקה. ברוסיה, סנטה קלאוס נקרא בכלל סבא כפור, למרות שלעיניים לא מקצועיות הם נראים אותו דבר. בברזיל, סנטה הצטייד בסנפירים וציוד צלילה, וחליט לשחות עם קרישים באקווריום בריו דה ז'נרו. שם בכלל קיץ. עד כאן המהדורה הצעירה של חדשות 12. היום ניפרד עם תלמידי בית הספר בן גוריון ביבנה, שהקליטו קליפ לשיר שנכתב והולחן על ידי אירינת אל חייק למען החטופים. הנה. יחד כוח לנוע, עשה שיהיה שער ליבנו פדוע.